סבא שלי התגייס, אבא שלי התגייס, המשפחה שלי התגייסה, אז גם אני רציתי גם להתגייס. מאוד מאוד רציתי להיות חייל, שידעו מי אני בכלל. ממרים בגולן, מבית כנרת שירותי רווחה, זה מסלול בישיבת הסדר לחברים עם צרכים מיוחדים. בחצי יום הראשון הם משרתים בצבא, חלקם בהתנדבות, חלקם מחוילים. לפגוש את אותם חיילים שעברו מהאזרחות ללובשי מדים ביחד עם ההורים שלהם, שהם מרגישים חלק, שהם לא שונים, לא התכחש לזה שזה אפילו מעלה קצת מחנק בגרון ודמעות בעיניים. כשבאתי לבקו"ם, ההורים פשוט מאוד מאוד התרגשו, וזה היה אחד הימים מאוד מאוד מרגשים בתחילת שנה הזאת. ובחיול עצמו הוא קיבל את החוגר ואמר, הגשמתי חלום. זה קורה, זהו, אתה לובש את זה, יוצא החוצה, וזהו, אתה חייל. לראות את השמחה שהם באים כל בוקר, את הרצון לתת, הרצון להיות שייכים ולהיות חלק. מעבר לכוח הפיזי, היכולת והמשימות שהם מבצעים, זה גם משהו הבפנים, הבוסט שהם נותנים לנו, זה פשוט משהו מדהים. הולכים להרכיב שעה, בסדר? רואים מה זה עושה פה, גם לחיילים שרואים שהם עובדים איתם, ודרך אגב גם לנו, סיפוק אדיר. לי זה עושה טוב בתור מפקד שהוא נמצא אצלי במחלקה. לחיילים הוא גם תורם. אנחנו ממש מממשים את הקביעה הזאת שנקבעה לפני הרבה מאוד שנים, שהצבא הוא צבא העם ומקבל אליו את כל האוכלוסיות. פעם הראשונה שהוא נכנס הביתה עם מדים, זה באמת סוג של הגשמת חלום. לראות אותם כל יום עם מדים יוצאים מפה, זה מרגש שאין כדוגמתו. בחצי יום השני הם חיים בישיבה. אני רואה שהתוכנית ממריאים ממש חלק מהישיבה, החבר'ה משתלבים ושמחים להיות איתנו. החבורה הזאת היא חבורה שהיא מתוקה מדבש, והם מוסיפים לנו כל כך הרבה שמחה ואנרגיה לישיבה. מה שתפס אותנו משפט שאמר לנו הרב מנוביץ', אנחנו רוצים אותו. זה ישיבה שלומדים תורה במשניות, בכל דבר. זה אומר חברותות, זה אומר שיעורים, זה אומר חוגים, יש לנו טיולים. לא תמיד אנחנו יכולים להגיד גם זו לטובה, אבל לפחות אנחנו יכולים להגיד שאנחנו נתחזק מזה. אנחנו לומדים להכיל ולהתחבר לכל האוכלוסיות. כל יום אני מתרגש מהם. הם באמת עובדים עם הילדים, עם הדברים שלהם, לוקחים אותם גם קדימה, ממש כמו השם שלהם, ממריאים איתם למעלה. זה בהחלט סיפוק, שאתה יכול לעשות שני דברים במקביל, שני עולמות שונים, ולקחת גם מזה וגם מזה. ועל זה אני מאוד גאה להיות חלק מישיבת הגולן הטובה ביותר.